טוטרואה, יום הולדת לעמי. טוטרואה, טוטרואה, יום הולדת נהדר. ראית מה יצא מעצמה? אמא, אני מצא. עוד פעם, לא שמע, שלוש... אמי מזל טוב! אמי מזל מאחלים משפחת מויאל. ופנקר. תברך אותו. היי תודה אמי, מזל טוב ליום הולדת שלך, שתהיה עד 120 או עד 120 דברי סבתא, שיהיה לך הרבה מאוד מזל, בריאות, אושר, שתמיד תהיה בריא, בשביל לך מלא נכדים. הילדים יעשו לך נחת, ונכדים. היה לך הרבה מאוד נכדים. הנה גם תמר, הנה אתה טוב תמר. עכשיו הנה אפרתי. אפרים מצטרף. ואחי היקר, הרבה בריאות, נחת מהילדים, אושר, בריאות איתנה, השאר יבוא. אפרת תהיה לה כפרה. דוד אמי, מזל טוב ליום הולדתך. מאחלים לך אושר ונחת. ובריאות כמובן, שזה הכי חשוב. גם תמר רוצה לאחל לך ברכה. גם תמר. לא, זה כאילו המצלמה. תמרי. מזל טוב. עכשיו גם עם חפף היא תברך את אח שלי. מבורך תהיה. מזל טוב לעמי, חג שמח, בריאות, אושר, נחת מהילדים, מהנכדים שירבו, מכולם, ובהצלחה ל-60 שנה הבאות. אמן. מזל טוב. עמי היקר, התכנסנו כאן שלושתנו, סיגל, חגית ושימי הצלם, לומר לך כמה מילים חמות לאירוע החגיגי. שנים של בריאות. שנים של פרנסה, שנים של המון אהבה והרחבת המשפחה. ליום הולדת 60 ויהיה עד 120 ושהפועל באר שבע תנצח בכל המשחקים שלו ושיהיה לך הרבה מזל טוב ואח טוב בחיים. יאללה. מזל טוב עמי, כבר בן 60, מתוך 120. בהצלחה להפועל במשחקים ויאללה הפועל. אמי? אוקיי. מזל טוב והמון אושר, כושר, בריאות ויושר וזהו, מזל טוב. אוקיי, תורכם. טוב, לאלמונד עמרם ביטון, מזל טוב עד 120, שתרווה נחת מהנכדות והנכדים בעתיד, וזהו, אוהבים אותך. טוב עמי, אשל כל קבליני, ולעתק סחה, ולעתק עתה דמולנה. אז שיהיה יום הולדת שמח, בריאות, אני רואה אותך יום יום, נהנה מהגבינה, מהקוטג' והירקות בצלחות באשדוד, וכולם ביחד מזל טוב, ויאללה הפועל. יאללה הפועל. מזל טוב. מזל טוב. היי ימי, המון מזל טוב, אושר, בריאות, שמחה ועד 120 נשיקות מרמת הגולן. יום הולדת לעמי, יום הולדת שמח. יום הולדת לאחות. לאחות של מי? של נועם. עמי מזל טוב, בריאות ואושר. עמי אחי הקטן, שעכשיו כבר לא ממש קטן, שמגיע לגיל 60. יש עבר ארוך ומרשים, והעתיד נכון לנו לימים מרגשים. אז כל שניתן לנו לאחל, שיהיה לך זמן לילדים, לנכדות ולנכדים שיבואו בעזרת השם,
וכמו בשירו המפורסם של רמי קליינשטיין, צעיר לנצח, שישמור אותך האל ויגשים משאלתך, שתעשה בשביל אחד והוא למענך, שתיגע בכל כוכב ותטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח. אוהבים אותך כל הווקסים, טל מניו יורק, דני פה בבית שמצלם, רועי ואחותך הקטנה. מזל טוב לדוד עמי, לעמי, מזל טוב עד 120 עם הרבה בריאות. אמן.